הצמצם נפתח, קליק קלק קק עבדה השיטה, העכבר ביד ימין, אני בשליטה. קליק קלק המסך מהבהב, הצד האחר ממהר להתלהב. קליק קלק אני ועוצם ידי, עתיד עבר הכל נמחק, ההווה כאן בידי. קליק קלק העיניים בוהות, גופי רוחי ונשמתי גולשים לרפש תאומות. הצמצם נפתח, קליק קלק קליק קלק קליק קלק עוד ועוד, רק עוד מראה אחד, רק עוד סרטון אחד, רק עוד ועוד אחד, רק עוד קליק קלק אחד. ואני מרוחק, מנותק, משותק, משוקץ, מעוות ומושחת. קליק קלק קליק קלק קליק קלק, עוד חלק אחד בין נשמתי נמחק ועבד. האם לעד? יצאתי להפסקת צהריים בשער 50 של הטומאה, וברצון רחמנה תכף אשוב. המשנה ביד ימין, התינוק בשמאל, הגמרא במרכז, תורת משה מעל הכל. ואני שקט רגוע, עוד שעה ועוד שבוע, עוד יום ועוד שנה, הכל כבר השתנה. הצריכה אינה צורחת, סוף סוף יש גם לי קצת נחת, וברצון רחמנה הצמצם